היי, שלום, שמי גילה פורטל ואני מאמנת אישית ומטפלת רגשית. אני רוצה להמליץ על הלימודים של חווה. אני למדתי אצל חווה הרבה שנים ועדיין לומדת ומתחדשת כל הזמן. למדתי אצלה את קורס מפתח האור האינטרנטי הראשון עוד, ולמדתי אצלה קורס מפתח הלב, ואחר כך שנתיים של קורס מטפלות. השנים האלו היו נפלאות, מלמדות, מצמיחות, ואני ממליצה לכל אחת לעשות את זה. כל מי שרוצה בעצם להתקדם ולהשיג את המטרות שלה, והיא מרגישה שהיא תקועה, שהיא מרגישה שהיא לא מצליחה להתקדם ולא מצליחה להגיע ליעדים שלה, אם זה בתחום הורות, משפחתיות, עבודה, קריירה, הן רוצות לצמוח באיזשהו תחום שהוא נורא נורא חשוב להן והן מרגישות שהן לא מצליחות להתקדם איתו, ואם זה ברמה הפנימית האישית, שהן רוצות לברר מעצמם מה הצרכים שלהם, מה הן רוצות באמת לעשות בחיים, אז דרך הלימודים של חווה הגענו לכל מטרה וכל מטרה, על ידי תהליכים פנימיים, רגשיים, מאוד עמוקים ומאוד שורשיים, על ידי חיבור לעצמנו ועל ידי חיבור לבורא. בעצם קיבלנו כלים ממש ממש איך לטפל בעצמנו. והדרך הזאת היא דרך נהדרת, היא קודם כל מחברת את אותנו לכוחות שלנו, לעוצמות שלנו, לאוצר שקיים בנו, שהקדוש ברוך הוא נטע בנו. ודרך זה אנחנו בעצם מצליחות להשיג את היעדים שלנו, להתקרב לעצמנו, להתקרב לבורא. ושם אנחנו מלאות באמת באמת כוח ואנרגיה ורצון מאוד מאוד חזק לעשות את מה שחשוב לנו. בתהליכים אנחנו לומדים לשחרר רגשות קשים, רגשות של אכזבה, של פגיעה, של קנאה, של כל רגש שהוא ככה מפר את הנחת ואת השקט שלנו, שהוא מפר את ההתקדמות שלנו, אנחנו לומדים איך לעבוד איתו ואיך לטפל בו, לא להעלים אותו, הוא חלק מאיתנו, אבל אנחנו לומדים לראות איך אנחנו חיים עם זה, איך אנחנו מנקים את הרגשות מהלב, ואז אנחנו מתקדמים. אנחנו לא יכולים להתקדם בגלל שהלב שלנו הרבה פעמים באמת חסום ואנחנו לא פתוחים לדברים חדשים. אנחנו מתמלאים בכל מיני קליפות של פחדים, של רגשות כמו שאמרתי, אכזבות. ודרך התהליכים העמוקים השורשיים שאנחנו לומדים אצל חווה, אנחנו מצליחים להגיע לשורש, לטפל בו, לנקות אותו ולהתחדש. אז אני מאוד ממליצה לכם, זו פשוט חוויה מדהימה ו... תכנים נפלאים ובאמת כמו שאמרתי שורשיים ומאוד מאוד מאוד עוזרים לנו בחיים, גם ברמה הפרטית, הפנימית, האישית וגם ברמה המקצועית. אני הבאתי ללימודים של חווה מטרה, כמה מטרות, ועל כולם עבדנו ואנחנו עושים תהליכים. המטרה שלי היה לפרוץ קדימה עם העסק שלי, להעיז, להעביר סדנאות, נורא פחדתי וקיבלתי הרבה כלים, הרבה כלים מחווה. או הבאתי מטרה של מערכות יחסים המתבגרת שלי, באמת קיבלתי הרבה הרבה כלים שעזרו לי בחיים. אני מאוד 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 ממליצה. אני עברתי הרבה קורסים, למדתי ימימה 7 שנים, שיטת ימימה, למדתי קורס אימון אישי, למדתי בהרבה הרבה הרבה מקומות, הרבה לימודים של התפתחות אישית, ובאמת הלימודים של חווה הם לימודים מאוד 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 משמעותיים בשבילי, הם מאוד מאוד קידמו אותי. זה בעצם המקום שאנחנו מתחברים ללב שלנו ולצרכים שלנו, ואנחנו יודעים איך למלא את הצרכים שלנו ולעוף קדימה. המחירים של הקורסים של חווה הם ביחס לקורסים אחרים מאוד מאוד לא יקרים. הם בעיניי קורסים שווים לכל נפש. למדתי, כמו שאמרתי, הרבה הרבה קורסים, והמחירים האלו הם מחירים שהם מאוד מאוד משתלמים בסופו של דבר, כי בסוף את חוסכת כסף לטיפולים פסיכולוגיים, טיפולים אישיים. בוא נגיד ככה, את יותר מאוזנת, את יותר עם מנהיגות פנימית, ואז אין לך צורך גם להוציא על דברים שאולי את לא תמיד צריכה להוציא עליהם כסף, כך שזה חוסך בשורה התחתונה כסף. ותמיד אני אומרת גם לאנשים שאומרים לי שיקר והם לא רוצים להשקיע, אני שואלת אותם, כמה שווה לך להשקיע בעצמך? כמה שווה לך להשקיע בעצמך?
כמה שווה לך להרגיש טוב עם עצמך, כמה שווה לך להיות מחוברת לרצונות שלך ולעשות מה שאת אוהבת. אז זו השאלה שאני שואלת את עצמי כשאני רוצה להתקדם וללמוד. אז ככה עשיתי גם לגבי הלימודים של חווה, ואני מאוד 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 ממליצה, ובאמת מי שרוצה, היום אני מאמנת אישית ומטפלת רגשית, ואני בעצמי עובדת בזה, אני מקבלת מתאמנות ועובדת איתם ועוזרת להם להגיע לשינוי שהם רוצות להגיע, ואני ממש מרגישה סיפוק שיש לי חלק בתהליך השינוי שלהם. יש לי חלק גדול מאוד בתהליך הגדול הזה שהם עוברות, בתהליך השורשי והעמוק, להגיע לעצמם, להתחבר לעוצמות שבהם ולפעול מתוך באמת עוז וגבורה, מתוך כוח העוצמה שבהם. וזהו, אז כמו שאמרתי, שמי גילה פורטל, ואני מאמנת אישית ומטפלת רגשית, ואני מאוד מאוד ממליצה ללימודים של חווה. חווה פותחת בקרוב שנה חדשה, ממליצה לכם להירשם לפני שהרשמה נסגרת. החיים שלכם השתנו, החיים שלכם ממש הולכים להשתנות. מגיע לכם את זה, תעשו את זה. להתראות ובהצלחה, ומי שרוצה לפנות אליי לאימון אישי, הפלאפון שלי זה 052-399-3292. אני מחכה לכן, והמון המון בהצלחה בכל תחום שרק תרצו להתקדם ולצמוח בו. להתראות.